שמי חגית יאסו, אני בת 22, אני נולדתי וגרתי בסדרות. סדרות נמצאת בדרום הארץ, עיר נורא נורא קטנה, בערך יש פה 20,000 תושבים. גדלתי לתוך קסאמים מגיל נורא נורא צעיר, ועד היום אני חיה בו. זה התחיל מאז שהייתי בת 12. מה שעזר לי להתמודד עם זה, זה להיות במוזיקה ולשיר. ותוך כדי אני השתתפתי בצעירי סדרות, וככה צמחתי. וגם זה עזר לנו להרגיש איכשהו בביטחון להיות במקום הזה, כי המקום הזה היה ממוגן, והיה קל לנו להתמודד עם המצב באותה תקופה. ומי שעזר לנו להתמודד זה מקבית קנדה, שעזר לנו בהרבה הרבה תחומים. לפני 4 שנים נבחרתי לייצג את סדרות באירוע של 60 שנה למדינת ישראל, שחגגה את זה מקבית קנדה. אני נבחרתי לייצג את צעירי סדרות באותה תקופה, ואני שרתי לראש הממשלה אהוד אולמרט. ובסופה אתה ניצח, אבוא אליך חרש כרוח חרב, ולך איתו יחדיו. זה באמת היה אחד הרגעים המרגשים, שפשוט ללכת אליו לקהל ופשוט ללחוץ לו יד. ואז הגיע הכוכב נולד. הרגשתי שאני חייבת להילחם, כי זה הייעוד שלי בחיים, זה המקום שלי, ובסופו של דבר, ברוך השם, זכיתי. אתמול, גבירותיי ורבותיי, למי שעוד לא יודע, נולד כוכב חדש. היא חגית יאסו! חגית יאסו מסדרות, בת לעולים מאתיופיה, ישרה את הגב של בני העדה האתיופית והביאה המון שמחה לסדרות. לפני 7 שנים אני באתי להגיד תודה לכל מי שתרם בקנדה. יחד עם צעירי סדרות אני באתי להופיע בטורונטו ובמונטריאול. ובזכות הדרך שעברתי, וגם להגיד תודה.